האמת, התרגלנו. התרגלנו שמשתינים עלינו. בכל מקום, בכל זמן. על חלקנו קצת יותר. על חלקנו קצת פחות. וזה לא מהיום. תמיד השתינו עלינו. עוד כשדיזינגוף היה גזעי. וגם כשהוא היה פחות. וגם כשהוא חזר. תכלס, רוב הזמן זה די זורם. אבל אתם יודעים מה יפה? שאחת לכמה זמן יש לנו הזדמנות לקחת את גורלנו בידינו. לאחד כוחות. להרים את הראש. לנפח את החזה. וללכת לבחור. מי ימשיך להשתין עלינו? לא כל יום אתם יכולים לבחור מי ישתין עליכם. צאו להצביע. לא, באמת, זה חשוב. תכלס,